בשבוע שעבר כאבנו כולנו את מותו של חייל גולני, סלאבה גרגאי, שנהרג בתאונה, בעת תיקון נגמש מסוג נמר, ואחרי זה ראינו גם את התמונות מטקס הלוויה, סלאבה נקבר בבית עלמין צבאי בראשון לציון, במרחק מה מיתר הלוחמים, מה שעורר גם עד ציבורי כזה או אחר, בשל היותו לא יהודי. לפחות לפי ההלכה. אנחנו רוצים לשוחח על סוגיות כאלה ואחרות שקשורות בקבורתם של חיילי צה"ל בבתי עלמין צבאיים ובטקסים שנהוגים במקרים אלו. איתך הרב אורי רגב, מנכ"ל עמותת חידוש לחופש דת ושוויון. שלום. שלום רב. אתה בארצות הברית, אתה שומע אותנו טוב? כן, אני שומע אתכם היטב. כן. מה חשבת על הקבורה הספציפית במקרה הזה, במרחק של נדמה לי 2 מטר מהחלל היהודי האחרון, אבל בדיוק באותם כללי טקס, אתה מסכים לביקורת כאן, או שבעיניך זה דבר שהוא לגיטימי? אני חושב שזה הרע במיעוטו, או הטוב במרבו. אני רוצה להזכיר לך ולמאזינים, שהנושא הזה עלה לא אחת בעבר והסעיר את מדינת ישראל, כאשר בתקופתו של יצחק רבין תיכונו לברכה כשר ביטחון, כן, נפגע ונהרג לב פסחוב זיכרונו לברכה, והובא לקבורה בעירו בית שען, לא במרחק 400 או 2 מטר מהחייל היהודי האחרון שנקבר בשורה, אלא ליד הגדר. כן. והדבר הזה באמת הביא את יצחק רבין להורות על קבורתו המחודשת בשורת החיילים היהודים, עמיתיו שנלחמו ונפלו. וזה שב עלה שוב ושוב בעשורים שעברו מאז, גם בעיקר סביב חיילים יוצאי ברית המועצות לשעבר. אמת, בדיוק. ולכן המצב שבו לאחרונה, אני מדבר על בכל ספטמבר, שונו פקודות הצבא באופן שהסדיר את נושא קבורת החיילים שאינם יהודים על פי ההלכה, בדרך שהייתה מקובלת על הרבנים הצבאיים הראשיים, היא, כפי שאני אומר, הטוב במרבו או הרע במיעוטו. Yeah. היינו לא ליד הגדר, לא באזור אחר, אלא באותה שורה, כאשר ה-400, להערכתי, לתחושתי, אם הן יטופלו באופן ויזואלי הולם, למשל על ידי כך שישתלו עצים שם, או ישימו ספסל, ובכל מקרה יחסו על המצב של ההפרדה שהיא תכתיב של הרבנות, הדבר אבל היא כל כך מנוגדת לרוח של הצבא, כי בסוף אנחנו שולחים את כולם יחד למשימות ורוצים שגם במותם חלילה הם יהיו יחד. אבל אני רוצה לגעת איתך בסוגיה הרחבה יותר, כי אנחנו, גם יצא לי ברמה האישית, אבל יוצא יותר ויותר לראות תקסים אזרחיים, חילוניים, ליהודים חילוניים שהטקס האורתודוקסי על כל מרכיבה פחות נוגע אליהם, וגם בצבא הסוגיה הזאת היא עולה חזק יותר בשנים האחרונות. אני רוצה לשאול אותך, האם כאן גם כן יש שינוי? כלומר, האם משפחה שמונתה חילונית והיא לא אוהבת, לא מקבלת או לא מדבר אליה הטקס האורתודוקסי על התפילות וכל מה שהוא כולל, האם היא יכולה לבקש טקס צבאי מלא במאפיינים הצבאיים של המתחים והחיילים והקבורה והארון והכל בתוך אותו מיקום בטקס אזרחי? האם גם כאן יש שינוי בשנה האחרונה? אז קודם כל, אתה צודק כמובן שהשאלה היא רחבה יותר ועקרונית יותר, ויש לי חדשות טובות לבשר לך ולמאזינים. זהו נושא שבו, כמי שעומד בראש חידוש לחופש דת ושוויון, פעלתי רבות בתקופה האחרונה, והאמת היא שאני פניתי הן אל הצבא והן אל משרד הביטחון, ואיימתי שאנחנו ניקח את העניין לבית משפט, משום שלא עולה בדעתנו להשלים ממצב שנמשך עשרות שנים, שבו העיקרון של חופש דת נעצר בשערי, כן, מחנות הצבא. כן. אין לזה שום צידוק, לא מבצעי ולא קרבי ולא אחר. כן. ולפני כמה חודשים, כן, קיבלתי
הלו? כן, אנחנו שומעים. לפני כמה חודשים? כן, כן. לפני מספר חודשים קיבלתי הודעה בעקבות ההתכתבות בינינו מהלשכה המשפטית של משרד הביטחון, שניתנה הוראה לאקה לנסח מחדש את פקודות הצבא בנושא קבורה, באופן שיאפשר למשפחות לבחור בקבורה לא דתית במסגרת הקבורה הצבאית. וההוראות האלה ניתנו? נכתבו? סליחה? וזה כבר קורה? ההוראות האלה כבר ניתנו לרבנות הצבאית? לא. אנחנו דורשים שיודיעו לנו מתי הפקודות הצבאיות החדשות ינוסחו. אז כיוון שזמננו ממש תם, הרב רגב, אז אנחנו נודה גם שאתה תעדכן אותנו כשיעדכנו אותך, ואנחנו נשמח לבשר את זה למאזינים. ללא ספק, באופן שגם בצבא עקרונות חופש הדת שחלים בחברה מתוקנת, יהודית ודמוקרטית, צריכים גם לכבד את כבודם האחרון של החיילים הנופלים ומשפחותיהם. אמן ואמן, אנחנו מצטרפים. אז תודה לך, הרב רגב.